סכנה כפולה הוא שמה של אחת העבודות המוקדמות, החדשניות והמקיפות ביותר בנושא התנסות היהודית הנשית בשואה. ג'ודי שיקגו החלה ליצור אותה בשנת 1985 כאחת מתוך העבודות שמרכיבות את יצירת הענק שלה, פרויקט שואה. שם היצירה, סכנה כפולה, מתייחס לפגיעות הכפולה של הנשים היהודיות בשואה בשל היותן יהודיות ובשל היותן נשים. העבודה עשויה מ6 לוחות. כל לוח מורכב מצילום מקורי מתקופת השואה שמחובר על דרך הניגוד עם ציור של שיקגו שמייצג התנסות נשית מקבילה מאותה תקופה. בצילומים הגברים הם שנמצאים במרכז האירועים, והם אלה שמשקפים את הייצוג המקובל של ההתנסות היהודית הכללית בשואה שהייתה משותפת לשני המינים. הציורים של שיקגו לעומת זאת מתארים את ההתמודדות הנשית הייחודית עם כל אחת מההתנסויות המופיעות בתצלומי הגברים. אציג עכשיו במהירות את 6 הלוחות ביצירה. נחזור אליהם שוב גם ביחידות הבאות. התצלום בלוח הראשון מציג את רדיפת היהודים ואת ההשפלה שלהם במרחב הציבורי. הציור של שיקגו המוצף כנגדו מציג את האופן שבו נשים התמודדו עם הרדיפות, אבל בתוך המרחב הביתי, כשנאלצו לתפור את הטלאי הצהוב על בגדי המשפחה. התצלום בלוח השני מתאר עבודות כפייה של גברים במרחב הציבורי. יהודים בונים את חומת גטו ורשה. גם כאן, הציורים של שיקגו מתמקדים במרחב הפרטי שבו התקיימה עבודת הנשים, במטבח הביתי ובהתמודדות שלהן עם הרעב דרך הכנת מזון ודיבור על בישול. התצלום בלוח השלישי מציג קבוצה גדולה של גברים עירומים במחנה ריכוז, שעומדים בתור לסלקציה או לסאונה, המקום שבו נלקחו מהם כל חפציהם האישיים, שערם גולח, והם קיבלו חליפות פסים של אסירים. בתצלום נראה שכל גבר מתמודד עם הגורל לבדו. הציור של שיקגו המנוגד לו מציג נשים במצב דומה. גם הן עירומות, גם הן כלואות במחנה ריכוז, אבל הן מחבקות ומנחמות זו את זו. שיקגו מציגה סולידריות בין נשים ככלי להתמודדות עם הטרור. בהצגת הנשים הקרחות, שיקגו מציגה התנסות נשית ייחודית נוספת שעולה מן העדויות, אובדן המראה הנשי. התצלום בלוח הרביעי מציג יהודי שנורה בראשו, יושב על סיפו של בור הריגה. כאן שיקגו עוסקת בשיטת הרצח ההמונית שהייתה שכיחה בשלבים המוקדמים של הפתרון הסופי במזרח אירופה. איסוף היהודים אל גיא ההריגה, שלרוב נחפר קודם לכן על ידי הקורבנות עצמם, ובו הנאצים והעוזרים המקומיים היו יורים בהם. הציור ששיקגו חיברה לצילום הזה מציג אישה שתינוקה נלקח ממנה באכזריות, ובכך הוא מתמקד במצוקה הייחודית של אמהות שחזו ברצח הילדים שלהן. התצלום ההיסטורי בלוח החמישי מציג קבוצת לוחמים פרטיזנים. הציור של שיקגו מוסיף עליו. הוא מדגיש את גבורת הנשים, אישה מגוננת על משפחה ונשים שמסייעות ללחימה הפרטיזנית. שיקגו מבליטה כאן לא רק את התפקיד החשוב שנשים מילאו בפעולות המחתרת וההתנגדות בזמן מלחמת העולם השנייה, אלא גם את העמידה היומיומית של נשים בשואה כסוג של גבורה. למשל, גבורת האימהות שדאגו וגוננו על משפחתן לאורך התקופה. במובן הזה, שיקגו משתתפת בהמשגה חדשה של המושג גבורה. הלוח השישי והאחרון מציג תצלום של קבוצת אסירים משוחררים בבוכנוולד, וכנגדו מוצג ציור מצמרר, שמשקף התנסות שהייתה ייחודית לנשים בתקופת שחרור המחנות. אסירות מחנה הריכוז נאנסות באכזריות על ידי חיילים שזה עתה שחררו אותן. תחומי ההתנסות הנשית שסימנה שיקגו בסכנה כפולה ישמשו אותנו לניתוח הנושאים והתכנים שמופיעים ביצירות של אומניות עכשוויות.